שלום רב לכם צופי ערוץ 20, אתם שוב איתי בתוכנית העימות והפעם אנחנו מפארק גני יהושע בתל אביב היום הולכת להיות לנו תוכנית מאוד מאוד מעניינת, אנחנו נעסוק באומנות האם אנחנו צריכים להציב גבולות לאומנות על מנת למנוע הסתה ולהגיע למקומות שאנחנו לא רוצים? אנחנו נעסוק גם בפתיחת שנת הלימודים, האם אנחנו צריכים לפתוח את שנת הלימודים במתכונת הנוכחית בצל הקורונה? ולסיכום, אנחנו נעסוק בשמע ישראל, תפילת שמע ישראל שנעצרה על ידי המשטרה לפני כשבוע במפגן התמיכה בראש הממשלה. אז בואו נכיר את המתמודדים הראשונים שלנו להיום, נתחיל איתך אוהד, מה שלומך? בסדר גמור בינתיים. אז אני מניח שכל הצופים כבר מכירים אותך, אבל בכל זאת בואו ספר על עצמך, אוהד קנולר. אני שחקן אה, הרבה מאוד שנים, ובשנה האחרונה אני גם מנהל את אתון גבעתיים. ומבחינת הפעילות שלך עכשיו בצל הקורונה, יש, יש השפעה? הקורונה משפיעה באמת אה, על עולם התרבות? הקורונה משפיעה מאוד על עולם התרבות, העולמות סגורים, זה אומר שיש פחות פעילות, אה, קשה גם לצלם אה, סדרות מסוימות, סרטים מסוימים. אה, מצד שני, הם מביאים יוזמות חדשות. בתחום גבעתיים פתחנו בית קפה בשביל לקיים... לקיים אירועים. אז קודם כל אני שמח שיש לך מעט יותר זמן פנוי כי ככה אתה הגעת לתוכנית שלנו <laughs> <laughs> אז <laughs> אנחנו מרוויחים מזה מיד אחזור אליך שלום רב ברוך מה שלומך? ברוך השם מצוין דוקטור ברוך ברלינר בוא ספר מעט לצופים על עצמך <laughs> אני תושב רעננה בן 77 יליד תל אביב עשיתי בגרות בברלין ו... תואר שני בפיזיקה ותואר שלישי במתמטיקה בציריך, בשווייץ. ציפור קטנה לחשה לי באוזן שאתה כתבת לאשתך, שתזכה לחיים ארוכים, רוחמה, כשלושת אלפים שירי אהבה. זה נכון? זה נכון בהחלט, וכל יום נוספים עוד כמה. אז זה מדהים. כמו שכל יום נוספת עוד אהבה שלי אליה, אין לזה גבולות. פה... אין גבולות. אז אתה גבר מרשים מאוד. אני אזכיר לצופים בבית שיש באפשרותכם את ההזדמנות להשפיע, להצביע דרך האפליקציה או דרך אתר ערוץ 20 למתמודד שאתם יותר מתחברים לדעתו. אז הנושא שלנו, כפי שאמרנו, אומנות, האם אנחנו צריכים להציב לאומנות גבולות? בשלב הראשוני יש 90 שניות להציג את העמדה של כל אחד מכם. נתחיל איתך ברוך, זו המצלמה שלך. האם אנחנו צריכים להציב גבולות לאומנות? בבקשה. אני חושב שבכל תחום בחיים יש גבולות. לחשוב שאין גבולות זאת אשליה. יש לנו גבולות בגוף שלנו בזמן ובמרחב. אם בהתחשבות שלנו אנחנו לא שמים גבולות, אנחנו באים לאנרכיה. שאנחנו לדעתי צריכים אה, ל... אה, למנוע. אנרכיה מובילה לאי התחשבות, מובילה הלאה להרס, להרג וגם אה, למה שהביא לחורבן הבית השני, לשנאת חינם, ואת כל זה אנחנו רוצים למנוע. אנחנו ארץ קטנה, חדשה, דמוקרטיה חדשה, שצריכה להגן עליה, ואני חושב שהתרבות, יש לה תפקיד חשוב להגן על... כל הדברים החשובים האלה למען ארץ ישראל. אז אני ממש רוצה להודות לך, אני רק אגיד לשניכם שהצופים בבית רואים את הבאזר שיש לנו בעצם זמן קצוב לכל אחד, שלא יגידו שאנחנו עושים איפה ואיפה. אז כפי שאתה אומר, אתה מכיר את האומנות מקרוב, אתה מלחין ידוע, גם בשפה האנגלית, גם בשפה העברית, גם בשפה הגרמנית, היצירות שלך בכל העולם, ואתה אומר שאנחנו כן צריכים להציב גבול לאומנות על מנת לשמור על עצמנו, אני מבין, נכון? אתה מבין בהחלט נכון. מצוין. <אז> אני מיד אחזור אליך, אני רק מאוד מאוד מתעניין מה דעתו של אוהד בעניין. אז כפי בבקשה. שאמרנו, 90 שניות אוהד, זו המצלמה שלך, בבקשה. טוב. כל הורה יודע שכשאתה אומר לילד שלך אה, דברים קשים כמו סתום את הפה, הוא בדרך כלל לא יסתום את הפה. אה, אז עדיף לא להגיד לילדים לסתום את הפה, כי זה אף פעם לא נגמר כמו שאתה חושב שזה ייגמר. אה, ובהשלכה לאומנות, שבעיניי לא מסתכמת רק באומנות, אלא בכלל אה, חופש ביטוי. הדברים דומים. אני חושב שאומנות היא ביטוי לאמונות, לדעות, להשקפות עולם, וכשאתה מונע מאנשים לבטא את זה בצורה מסוימת, הם עדיין ישאפו לבטא את זה בדרך אחרת. ואם כבר זה מה שיכול להוביל לעימות פיזי, לאלימות, לאנרכיה, ואם אנחנו מדברים על חורבן הבית ובכלל על מרידות היהודים בארץ ישראל לפני הגולה, רובם התחילו ממניעת פולחן חופשי, ופולחן ואומנות הם מאוד מאוד דומים, הם מתחילים ויונקים ממש מאותו, מאותו מקום. וכמו שיש חופש פולחן, ורצוי שיהיה חופש פולחן, גם צריך חופש לאומנות. אני אשאל את ברוך אולי בהמשך, אולי כבר עכשיו, האם הוא היה מוכן לחיות במקום שבו לא מרשים לו לכתוב שירי אהבה כל יום לאשתו, כי כבר דברים כאלה גם היו בהיסטוריה, מכיוון שזה לא צנוע. אז... זהו, זה מה שיש לי להגיד, אני חושב שאפילו לא עברת את השניות. הדברים השני. מאוד ברורים, אתה באמת אפילו לא ניצלת את מלוא 90 השניות שלך, אבל אני חושב שהמסר עבר. אתה אומר שאנחנו לא צריכים להגביל את האומנות, כיוון שההיסטוריה מלמדת אותנו שהגבלת האומנות עצמה הובילה אותנו למקומות פחות טובים. אני מבין, נכון? אני מסכים עם ברוך על זה שיש גבולות, אבל הגבולות עדיף שיהיו בידי, ב, ב, בידי בני האדם ולא בידי השליט, הממשל. השאלה אה, היא כזו, אם אנחנו מסתכלים, לאו דווקא בישראל, בואו ניקח את זה לאופן יותר גלובלי, אנחנו מסתכלים על אומנות מסוימת ואנחנו רואים שאותם אומנים, אותם יוצרי תרבות, אינם מונעים את ההידרדרות שלה להסתה ודברים כאלה, אנחנו צריכים לקבל את זה? אני, לא, אני לא, לא, לא יודע, זאת אומרת, אני, אני מכיר בעובדה שיש דוגמאות אה, אה, לדברים כאלה, אה, ועדיין אני חושב שלו היית מונע, אה, לא הי, זאת אומרת, לו לא היית מונע מאנשים לפרסם לצורך העניין כרזה אה, של רבין במדי אס אה, אס, לא בהכרח היית מונע את הרצח. אבל כמו שאפשר להגיד שאם היינו עכשיו אה, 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 מתירים למישהו מסוים, לעניות דעתי, לגנוב או לעשות עבירה כלשהי אחרת, לא בטוח שהיינו מונעים אותה. אבל כן היינו יכולים להציב את הגבולות האלה, מה אתה חושב? Okay, אוקיי, אז, אז אנחנו מדברים כבר על זה שיש הגבלות מסוימות, על דברים מסוימים שניתן להגיד או אסור להגיד ב, ללא קשר באמנות? יכול לקבל את זה באיזושהי רמה. אני לא רוצה שהאמנות תהיה מוגבלת יותר מאשר מה שהחוק מגביל. אמירות אחרות. אתה נתת דוגמה טובה, השוואה של בעצם אה, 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 פוליטיקאים או אנשים אה, מוכרים, אה, נבחרי ציבור אצלנו, לנאציזם, שבתור אחד שזכה להיות במחנות ההשבנ... ההשמדה בפולין, אה, והזדעזע מכל מה שראה, אני מזדעזע מעצם ההשוואה עצמה. אולי שם אנחנו כן צריכים לשים את הגבול? אם ההשוואה הזאת היא אסורה בשיח בכלל, אז אני מבין שהיא תהיה גם אסורה בשיח אומנותי. שאלה נוספת. אבל את... למנוע מהאומנות לעסוק בדברים שנמצאים בשיח הכללי, זו טעות. שאלה קטנה נוספת לפני שאני עובר לברוך ראינו לא מזמן את מיצג הסעודה האחרונה שבעצם עשו, ל... לא אגיד לכבוד, אבל לראש הממשלה בכיכר רבין ורבים טענו שזה דבר שחוצה את הגבול אנחנו, אני רק ברשותך אוסיף משהו קטן נוסף יש את הבובות המתנפחות בצורת איברי מין שעליהן יש כיתובים לאשת ראש הממשלה השאלה אם באמת אנחנו צריכים לקבל את זה אוקיי, אז נפריד את התאובות, איברים, אני לא יודע אם מישהו טוען שזה היה מעשה אומנותי, יכול להיות שכן. לגבי מיצג הסעודה האחרונה, אני לפחות שמעתי לפחות שתי פרשנויות שונות למצג הזה, וזה בעיניי אחד הדברים היפים באומנות. וזה אולי גם מה שמאיים על פוליטיקאים הרבה פעמים באומנות. באומנות תמיד יש איזושהי דואליות, איזשהן שתי אפשרויות. Uh, אתה, האומן בדרך כלל לא אומר למה הוא התכוון, הוא מציג איזושהי תסוגה uh, אומנותית ועכשיו אתה צריך לח, uh, להבין מה הוא אומר והרבה פעמים מבינים את זה בכל מיני כיוונים. כלומר, התמונה מתבונן, לגמרי, בעיני המתבונן, כמו שאתה אומר. לגמרי, ולכן בעיניי זה מה שמעניין באומנות ואני חושב שחבל לוותר על הדבר הזה. בסדר גמור, אני מעט אחזור אליך, ברוך היקר. אותה שאלה, יש לנו באמת דברים שאנחנו רואים uh, לאחרונה יותר ויותר, uh, השוואות של uh, נבחרי ציבור ל... ל... רודנים כאלה ואחרים, האם אנחנו צריכים בעצם לעצור בנקודה הזו, או שאנחנו צריכים לקבל כי זו האומנות? אני חושב, היה מעניין בשבילי לשמוע אותך אוהד, כי אנחנו לא כל כך רחוקים אחד מהשני, השאלה רק איפה שמים את הגבולות. באיפה אתה חושב שהגבולות צריכים להיות מוצבים? למשל משל יפה, אני חושב, בגרמניה שבוודאי נותן, מרחיבה את הגבולות ואני מאוד בעד הרחבת הגבולות עד כמה שאפשר אבל עד כמה שאפשר פירושו אה, לא, אה, לא לסכן למשל בני אדם הבנתי, אז אני רוצה שיקרה אה, כאן משהו מאוד יפה, אני אשאיר את שניכם רציתי על גרמניה להגיד, יש שם חוק Eh, שנלחם באנטישמיות ואנחנו יכולים להבין למה אבל לאומנים כלשהם eh, אסור להתבטא eh, אנטישמית ומחכה להם eh, עונש לא קטן אם הם עוברים על החוק הזה כלומר אתה נותן את גרמניה כדוגמה שאכן הגבולות הוצבו לאחר מה שקרה, ניסיון כן, השמדת המנות כן, ואני חושב שאפשר להעביר את המשל הזה גם לישראל אחר כך. מעניין מאוד אם הצופים בסופו של דבר יסכימו איתך או עם חברנו אוהד. אני מזכיר לכם שרק אתם קובעים דרך האפליקציה או דרך אתר ערוץ 20. כיוון שנשארו לנו ממש מספר דקות, אני אשאיר אתכם לבד להתגושש, רק בלי מכות. אולי מישהו יצליח להשתכנע בדעתו של השני. טוב, אני באמת לא חושב שאנחנו כל כך רחוקים. אני כן... כן, מעניין אותי לשמוע ממך איפה אתה באמת רואה סכנות אה, בגלל שיש חופש אומנותי שיכולות להוביל אה, לחיי, לסכנה לחיי אדם. יש עוד מילה מאוד מרכזית בשבילי, התחשבות. למשל, אה, אם מעלים על במה אה, מחזה שטרוריסטים, אויבים, עוינים לישראל, יוצאים כגיבורים, וזה כואב מאוד לאנשים שהחברים שלהם, שקרובי משפחה שלהם נהרגו בפשע של טרור, אני חושב שזה לא במקום. ו... אני חושב שבדיוק כפי שאמרת, כל, כל אומן צריך לשים גבולות לעצמו. אז השאלה אם לא עדיף שהאומנים אבל... יישימו גבולות לעצמם ולא, ולא ישימו עליהם גבולות מלמעלה. איפשהו צריך לשים גבולות. אני רוצה לשאול אותך שאלה שאולי תבהיר את זה. אם היה לך... מחזה שאתה מאוד רוצה לעלות על הבמה. כן. מוצא חן בעיניך, אבל אתה יודע, עכשיו אני אומר משהו לא ריאלי, בוודאות, שזה יוביל לרצח. האם היית מעלה את המחזה הזה שקרוב ללבך או לא? 아, זהו, שלא, אבל אני לא חושב שהדבר הזה, שזאת שאלה הוגנת. אני באמת שואל, מתי, כן. מתי מחזה יכול להוביל לרצח? ומתי המחזה יכול בוודאות להוביל לרצח? זו בעצם השאלה. כי אם, אם, אם אולי הוא יכול, או אם אולי הוא יפגע באנשים, לא, לא אולי, לא בטוח שהמחזה ב... היחידי שאני יודע ש... שהוביל לרצח זה המחזה שבו רצחו את לינקולן. וזה היה מקרה לחלוטין, לא היה קשור לנושא המחזה. אני לא מכיר את, ה... אומרת, לא מכיר את המטריה הזאת, ואת המטריות ההפוכות שבהן כפו על אנשים, סתמו להם את הפיות, וזה בסופו של דבר הוביל להתפרצות זעם עממית. שגרמה למוות של הרבה אנשים, אני דווקא חושב שאנחנו מכירים יותר. כיוון שהזמן שלנו, אני מתנצל שאין את האפשרות להגיב לדבריו של אוהד, אבל אנחנו באמת בזמן קצוב. מה שכן, אנחנו נותנים בכל תוכנית 30 שניות של מסר סיכום להעביר לצופים. אז ברשותך, אנחנו נתחיל איתך. מסר שאתה רוצה להעביר לצופים בבית, בבקשה. אני רוצה להעביר את המסר שתפקיד חשוב ומרכזי של האומנות בשבילי. זה לשרת את העם, לשמח אותו ולאחד, לאחד את העם. אנחנו עם קטן עם קיבוץ גלויות גדול להתחשב בכל התרבויות. אני מודה לך מקרב לב, אנחנו עוברים עם אותו רעיון בעצם, 30 שניות מסר סיכום רעד, בבקשה. אני מסכים ברוך שמטרת האומנות בעיניי גם היא דווקא להביא את רוח העם לידי ביטוי. ואני ברשותכם לא אתייחס לנושא הוויכוח, כי אני חושב שכבר כל אחד אמר את שלו. אני רק אגיד שאנחנו נמצאים בתקופה קשה לתרבות הישראלית, שבה יש מעט מאוד דברים שקורים. אני יכול להגיד שאנחנו בתת-און גבעתיים מאוד מנסים לעשות דברים, ואנחנו צריכים את הקהל שלנו, שזה אתם. ויש עוד מקומות כאלה, אז תחפשו איפה קורים כרגע דברים, איפה אפשר לראות, איפה אפשר לחוות תרבות, אומנות, ותצלחו בבקשה. אני מודה לך מקרב לב, אני רוצה להודות לשניכם רבותיי שכיבדתם אותנו בזמנכם. אני רוצה להודות לכם, הצופים בבית שהייתם איתנו בעימות הזה, והעימות הבא <עזיות> הולך להיות מעניין מאוד. הולך להיות לנו עימות לגבי פתיחת שנת הלימודים. האם אנחנו צריכים לפתוח את שנת הלימודים במתכונת הנוכחית בצל הקורונה, או שמא לא? אנחנו מיד נשוב. תודה רבה לכם שחזרתם אלינו, צופים יקרים, אנחנו נמצאים בעימות השני להיום, פתיחת שנת הלימודים בצל הקורונה. האם אנחנו צריכים לפתוח את שנת הלימודים במתכונת הנוכחית, או שמא לא? בואו נכיר את המתמודדים הנוספים שלנו להיום, נתחיל איתך, סיגל, מה שלומך? טוב, תודה, שמחה להיות איתכם. אנחנו קודם כל שמחים שאת איתנו, בואי ספרי מעט על פועלך שמי סיגל ויצמן אהרוני. אני אחראית על תיק החדשנות והטכנולוגיה ותיק הנוער בעיר תל אביב יפו, פעילה חברתית מעל עשור, למודת מאבקים בתחום פינוי שדה דוב, בתחום הפיכת, הפעלה של רידינג במזוט, בתחום של דאגה לילדים ולנוער. זאת אומרת, זמן פנוי זה לא דבר שמצוי אצלך הרבה, אני מבין. לא, אבל אני עושה את זה באהבה ובהתנדבות, ובהתנדבות ונהנית מכל רגע של עשייה. אז אני קודם כל מברך אותך על פועלך. אני אשאל שאלה ממש קצרה בלי להיכנס לזה. את, את מגובשת בדעתך לגבי הנושא שלנו של מגובשת <מגובש> מאוד. אז אני מיד אחזור אלייך. נעבור אליך, אחז, מה שלומך? מעולה, מה שלומך? קודם כל, שיש לי שם כזה מדהים, אחז, אצלנו בתוכנית, ומאוד מיוחד, אז כבר יותר טוב. בוא ספר מעט על פועלך. שמי אחז אגם, אני בחמש שנים האחרונות יושב ראש ועד ההורים בעיר תל אביב. ובשנתיים האחרונות אני גם יושב ראש ועד הורי הגנים הארצי, אב לארבעה בנים, בגילאי 13, 11, 5 ו-3. גם אני כמו סיגל למוד מאבקים, ובחצי שנה האחרונה עוד הרבה יותר מלווים את הורי הגנים בישראל בכל הסוגיות שיש מאז שהתחילה הקורונה, החל מסוגיית הקפסולו, הקפסולות המגוחכת, כל החוסר היערכות של משרד החינוך, ואנחנו כאן בין היתר בשביל לשמור על הילדים. אני חייב להגיד לך אולי במאמר מוזוי, עוד לפני שאנחנו מתחילים, שלפעמים נראה שאנחנו היחידים פה שהמטרה שלהם זה לשמור על הילדים. אוקיי, okay, קודם כל זה מאוד מצער אותי ההרגשה הזו שאתה, שכרגע ציינת, אבל הצופים בבית, אני בטוח שהם מאוד אכפת להם לדעת לגבי שנת הלימודים הקרובה, ואנחנו על פי חוקי הפורמט נותנים הזדמנות של 90 שניות לכל אחד מן הצדדים להציג את עמדתו. אז כפי שאנחנו עושים, זו המצלמה שלך, 90 שניות, האם אנחנו צריכים לפתוח את שנת הלימודים במתכונת הנוכחית? כן או לא? בבקשה. אז אני באמת אפתח ואומר שאנחנו נגד פתיחת שנת הלימודים בצורה הנוכחית. חשוב לי להגיד שאנחנו לא נגד פתיחת שנת הלימודים, כי שנת הלימודים, חשוב שהיא תיפתח ותיצור שגרה להורים, בעיקר להורים של הילדים הקטנים, שחייבים לחזור למסגרות העבודה שלהם ולמשק כשגרה. אבל נראה שלמרות שהקורונה כבר חצי שנה כאן, עדיין אף אחד לא הבין שיש פה קורונה. כל ההסתגלות מתייחסת לקורונה רק כבעיה בריאותית. לא מבינים שיש פה ילדים שהיו איתנו בבית חצי שנה, ילדים שצריכים להסתגל מחדש למערכות, ילדים שצריכים להגיע למערכות. משרד החינוך מבולבל, כל יום הנחיה חדשה, הדברים לא ברורים, ואנחנו כהורים חסרי אמון במערכת באופן מוחלט. בגלל זה גם בהנהגת ההורים הארצי אמרנו שביישובים שבהם ייפתחו פחות, ילדים ילמדו פחות מפעמיים בשבוע, אנחנו נשבית את הלימודים באותם, אה, זה, באותם יישובים, ואנחנו עומדים על העניין הזה שחשוב שלא רק שהילדים שלנו יחזרו, אלא יחזרו למקום הנכון. וכל עוד זה לא המקום הנכון, אז אולי שיפסיקו למרוח אותנו ושייתנו לנו אפשרות להביא את הילדים שלנו למקום טוב ובריא, גם בריאותית וגם נפשית. אוקיי, okay, אז תודה רבה לך. אני רק אציין בפני הצופים שבאמת יש את העניין הזה של המתכונת של משרד החינוך, שרבים מבתי הספר יפתחו את שעריהם אך ורק יומיים או אפילו פחות בשבוע. זה נכון? זה נכון, אנחנו רק מדברים, בואו נחדד רגע על הכיתות היותר גדולות. זאת אומרת, ה' נכון. ה' בעיקר וגם כיתות ג' ד', אבל הבעיה העיקרית היא בכיתות ה' ו', זה אומר שילדים שהם בגילאי 10-11 יכולים בשנה הקרובה לבלות את רוב, ה... רוב השנה בבית, וזה דבר שהוא לא הגיוני. הוא לא נכון, הוא לא בריא. אני לא רוצה להיכנס לי. לתוך פרטי העימות, אנחנו מיד נתחיל, אבל אנרגיות דרך. טובות זה דבר חשוב. אני עובר אלייך, סיגל היקרה, אותו נוהל, 90 שניות להציג את עמדתך כלפי הצופים בבית, בבקשה. שלום כאימא, לילדה בת... שעולה לכיתה ח' וילד בוגר, אני רואה את הצורך המיידי לחזור לשגרה. הקורונה היא כאן, היא כבר כאן איתנו, כבר מעבר לחצי שנה. התארגנו בהתאם, אני סומכת על משרד החינוך וגם על גמזו, שנתנו לו לבנות מתווה. לנוער ולילדים שלנו. מחובתנו לחזור לשגרה גם בצורת קפסולות. יש פה הזדמנות מצוינת ללמוד בכיתות קטנות. חלמנו ללמוד בכיתות קטנות, ועכשיו זה כאן. אפשר להיעזר באמצעים הטכנולוגיים של זום וטימס גם בנוסף. אני חושבת שמחובתנו לחזור לשגרה, לחזור לבריאות הנפשית של הילדים ושל ההורים. ההורים זקוקים לצאת לעבודה, אנחנו חייבים להפעיל את המעגלים החברתיים שלנו. הילדים לאו הכי נפגשים אחר הצהריים, הם נפגשים כל הזדמנות שיש להם, לפחות שיפגשו יחד בקפסולות ויתחילו ללמוד. אנחנו ערוכים לזה. אני סומכת על הממשלה, אני סומכת על ההחלטות של מנהל החינוך, שכל בית ספר חכם והשכיל בתקופה האחרונה להעביר סדנאות ולהעצים את המורים ולתת להם ללמד את התלמידים בצורה המיטבית. אני מתרגשת שהשנה נפתחת, אני חושבת שאנחנו מתגעגעים לשגרה. אני רואה את הבת שלי, ילדה שעולה לכיתה ח', היא צמאה לחזור לבית ספר, היא אפילו מתרגשת. הגיע הזמן. לחזור לשגרה ולהתחיל את שנת הלימודים, שיהיה לנו בהצלחה. אז קודם כל, באמת שיהיה לנו בהצלחה. השאלה היא כזאת, לפי מה שאני הבנתי משיחה שהייתה לי מאייל טל, דובר ארגון ההורים, הנהגת ההורים, נ, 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 נדייק, שבתי הספר שהולכים לפתוח את שעריהם אך ורק יומיים בשבוע או פחות, הם הולכים להשבית אותם. מה דעתך על זה? אני חושבת שכרגע זה לא תקופה של השבתה. עם כל הכבוד, אנחנו נמצאים בתקופה מאוד מאתגרת. אנחנו רואים שההורים... צריכים לחזור לעבודה, יש מעל חצי מיליון איש מובטלים. אנחנו בתקופה שאם לא נחזור לשגרה יהיה פה אסון. ואני חושבת שכל רצון להשבית כרגע הוא לא, הוא לא נכון. כלומר, את לא אומרת בעצם לנו, גלגל לא לא השיניים של המשק תלוי בחזרה לילדים. תלוי, בחזר איך אמא יכולה לחזור לעבודה אם הילדים שלה לא יהיו, לא יהיו בבית ספר, או לא יהיו במסגרת חינוכית או לא יהיו בגן. אנחנו חייבים להתחיל. אני גם יודעת, אנחנו כולנו מודעים לזה שאנחנו נקראת החורף, ויכול להיות שהמצב ישתנה, ואנחנו תוך כדי נשנה את קבלת ההחלטות. יש לנו אה, צוות רפואי שבודק כל פעם את כמות הנדבקים, ולפי זה נשנה את ההחלטות. אבל להתחיל מחובתנו. השאלה היא כזו... כמו שאת אומרת, באמת, אנחנו צריכים לתת להורים את החופש, חופש, בסופו של דבר זה בשביל עבודה, על מנת לצאת לשוק העבודה. מה קורה עם אותם בתי ספר שפותחים את שעריהם אך ורק יומיים בשבוע או פחות? אני מאמינה שילד בכיתה ה' יכול להישאר לבד בבית בימים שלא נמצאים. ואם עושים את זה בצורה נאותה ונותנים לילד באותם הימים משימות שהוא יכול להתקדם בהן, ואנחנו דואגים לרמה הנפשית שלו, יש שיח, יש דיבור בין המורים וההורים והתלמיד, יש מכלול של הגנה לילד, אז יהיה פה נהדר. צריך להבין שמה שקורה כרגע, יש ילדים שנמצאים בבית, הנפש שלהם, הם כבר יותר מחצי שנה לא היו במסגרת נורמלית, לא נפגשו עם החברים שלהם, יש בעיית השמנה. אנחנו צריכים לטפל בדברים האלה. ומה יותר, מה, מה יכול להיות יותר טוב אם לא להגיע לקפסולות ולהתחיל את התהליך? אז אני אגיד לך מה יכול להיות uh, הכי טוב. הכי טוב יכול להיות שבסופו של דבר רק אתם הצופים בבית, תקבעו איזו דע, דעה שכנעה אתכם יותר דרך האפליקציה או דרך אתר ערוץ 20. את התוצאות כמובן אתם רואים על גבי המסך. אני רוצה לעבור אל אחז, אני מניח שדעתו מעט שונה משלך. שמעת את דבריה, אני אשמח מאוד. אז עבר שאני אגיד שסיגל למעשה אומרת מה שאני אומר. רק אם הילדים במילא רק יומיים, אז שלא יהיו בכלל. ולמה אני אומר שלא אומרים בכלל? כי מאז תחילת הקורונה אנחנו רואים שהכל זה פלסטרים. ואף אחד לא לוקח החלטות אמיצות. משרד הבריאות ומשרד החינוך כל הזמן זזים בהתאם לאן שהרוח נושבת. מישהו דוחף לכיוון הזה, עושים ככה, מישהו דוחף לכיוון הזה, עושים ככה. ואני ממש גאה להגיד שאנחנו כה עשינו המון בשביל לשנות החלטות שהיו החלטות שאנחנו יכולים אפילו לקרוא להן הזויות. הילדים צריכים להיות במסגרות באופן מלא, לא באופן חלקי. כבר הוכח שבגילאים הצעירים אין כמעט הדבקות. לא זאת הבעיה. ותראה איזה מתווה אה, לא ברור. מצד אחד ילדים מגיעים רק פעמיים בשבוע, מצד שני מפעילי חוגים יכולים לעבור בשש מסגרות באותו יום. אז מה זה הבדיחה הזאת? הוא יכול לבלב בשבוע, בשבוע שלם 36 מסגרות שונות, אבל הילד לא יכול להיות יותר מפעמיים בשבוע. השאלה אם אנחנו ממש לפני פתיחת שנת הלימודים אם יש אור באופק, אם אנחנו רואים פתרון בין אה, אה, הנהגת ההורים לבין משרד החינוך. אני אגיד לך שלשמחתי הרבה, מי שנכנסה לתמונה זה דווקא הרשויות המקומיות. הרשויות המקומיות הבינו שאין פה באמת בעל בית. ואמרו, אם אין בעל בית, אני אהיה בעל הבית. ואני רואה הרבה רשויות שאומרות, אנחנו ניתן עוד מרחבים. אנחנו לא יכולים כרגע להצליח לעבוד מול משרד החינוך ולשנות את הגישה שלו, אז לפחות ניתן מרחבים. במרחבים האלה הכיתות יוכלו לעשות יותר שיעורים. יהיה אפשר לעשות, והיו הרבה הרבה פתרונות שאנחנו הצענו, שהם הרבה יותר יציר... סליחה, יצירתיים. לעשות חצי יום ככה, חצי יום ככה, לה... לפעול בצורה אחרת בתוך המסגרות, ובעיקר יש הרבה פתרונות, אבל נראה שכל פעם, פעם ההסתדרות מקשה קצת, פעם משרד החינוך לא ממש רוצה, ונראה שמשרד החינוך לא, לא ממש מוכן. ואני חייב להגיד לך עוד נקודה, וזה נקודת הלמידה מרחוק. במשך כמה שנים כבר משרד החינוך אומר לנו שהוא מתחיל להכין את המערכת ללמידה מרחוק, הכל בגלל הסיטואציות שיש עם עוטף עזה, ששם רצו לעשות למידה מרחוק. הגיע הרגע, התחילה הקורונה, ומשרד החינוך הראה שהוא לא עשה כלום. הוא לא היה מוכן, הוא לא היה מוכן לעשות כלום. המורים מהר מאוד נכנסו לעניינים והמנהלים, וגם סוגיית הגמישות שהתחילה להיות, שמשרד החינוך... יצר מצב שיש יותר גמישות למנהלים, היה בגלל הלחץ שלנו. אנחנו ראינו בשטח שהמנהלים יודעים את העבודה, יודעים מה הם צריכים, וביקשנו ממשרד החינוך, תן להם את הגמישות הזאת, והוא עשה את זה. ולכן... אז אני, אני רוצה ברשותך אני כאן, לא כיוון רוצים... שזמננו כן. מאוד מאוד קצוב, אני רוצה להשאיר את שניכם לבד, כמו שאני נוהג לומר, רק ללא מכות. אולי מישהו יצליח להשתכנע בדעתו של השני. שיהיה בהצלחה. קודם כל, אני שמחה שאתה כאן, ואנחנו ביחד, יש לנו דעות שאנחנו שניהם, אין עליהם מחלוקת, שאנחנו מאוד מרוצים שהרשויות המקומיות לקחו את הנושא ליד, והם מוצרים פתרונות למען התלמידים שלנו ולמען ההורים שלהם. אני מאמינה... שאם אנחנו נתחיל בצורה זום, בצורה מיטבית, אנחנו גם יודעים שילדים עד גיל 12 פחות מדבקים ולכן הם צריכים להיות במסגרות, וקפסולות זה תהליך נהדר להתחיל בו. אני מאמינה שאנחנו נצליח ונמשיך להצעיד את מערכת החינוך בצורה מיטבית. אני לא חושבת שההשבתה בתקופה כל כך קשה, בתקופה שמעבר לחצי מיליון איש מוש... ללא... ללא משרה וללא עבודה ומובטלים בבתים, יכולים לאפשר להם לא להשאיר את הילדים בשום מסגרות. מחובתנו לדאוג לילדים לך... הקטנים בגנים. אז אני אגיד לך למה אני חושב שזו טעות. אני חושב שאנחנו עכשיו ב... ב... באיזושהי תקופה של שינוי, ואנחנו יכולים לגרום לשינוי. אסור לנו להסכים לפתרונות שהם פתרונות חצי-חצי. אסור להתחיל את השנה בצורה הזאת. צריך שמישהו יבין שאנחנו כהורים לא יכולים לאפשר לילדים שלנו לקבל פתרונות שהם חצי. חצי או שתיתנו את הפתרונות האמיתיים, הפתרונות האמיתיים שאתם חושבים. כי הרי בשיחות איתנו אמרו לנו משרד הבריאות מאה פעמים שלא הילדים של ה' וו' הם אלה שמדביקים והם לא הבעיה. אז לא יעלה על הדעת שאנחנו נתחיל באיזשהו מתווה של חצי-חצי אף אחד לא מתקן את הדברים בצורה טובה, אף אחד לא עושה את הדברים. ואולי כאשר סוף סוף יש חרב... מעל פתיחת שנת הלימודים, והפעם מההורים, לא מההסתדרות ולא משום מקום אחר. ההורים אומרים, אנחנו לא ניתן לילדים שלנו להיפגע בסיטואציה הזאת, אז אנחנו עכשיו באים ואומרים, די, נכון, אנחנו גם חושבים שצריך לחזור, אבל לא בכל מחיר. אני רק חייבת לציין שהקפסולות וללמידה, גם בבתי ספר, וגם העזרה של חדשנות וטכנולוגיה, אם זה בזום, אם זה בטים, היכולות שלנו, הטכנולוגיות, שאנחנו עכשיו מצידים את העולם קדימה, שהתכוננו לזה במשך שנים, ועכשיו זו הזדמנות להשתמש בכל האמצעים האלה, לעזור לתלמידים שלנו. לא צריך. שלנו. לא צריך. אנחנו כרגע, אנחנו כרגע יכולים להיעזר בהם. אנחנו עוד לא יודעים מה יהיה כאן בחורף. אני חושבת שכמות החולים תעלה. אנחנו צריכים להשתנות, לשנות את ההחלטות תוך כדי תנועה. אי אפשר להגיד שיש החלטה סיגל, אחת ונכונה. סיגל, עוד שבועיים יש חגים. יש פה אולי נחכה לחגים. כרגע, בואו נעצור. מה שקורה כרגע זה שהילדים צמאים לחזרה לשגרה, ההורים צמאים לחזרה לשגרה, הנפש שלנו היא יותר ח רגע, אל כרגע, הפתרונות, כרגע, כרגע, אנחנו צריכים, אנחנו צריכים להבין... יש שבועיים עד עד החגים. בואו נחכה את השבועיים האלה. הרי כשאני לפחות... אחרי החגים ש... נגיד שהגיע החורף, ואחרי לא, החורף נגיע... לא, אבל לפחות יכול להיות. אנחנו צריכים להציל את, את, את מערכת החינוך, אל החינוך את השנה. קדימה. אני אמרתי גם לא אני לחזור לפני ביוני אני... בצורה שבה חזרו. אני אמרתי, בואו נחליט שהם חוזרים ב בספטמבר, אל תחזרו ביוני, אלא תעשו את כל ההכנות, כמו שעשו למשל בארצות הברית. היה להם חצי שיש יותר מדי בבתי ספר כרגע, שיש רק שני אנשים. אני, קורא, אני רואה כרגע לנכון שבתי ספר מוכנים בהתאם. הם, היה להם חצי שנה להתארגן, הם עשו סדנאות, לימדו איך ללמד בקפסולות, לי איך ללמד בקפסול, בין לימדו, עשו הכשרות, איך ללמד באמצעים טכנולוגיים. סיגל, סיגל מה ההבדל בין פעמיים בשבוע לשבוע שלם בבית? אנחנו התכנענו לזה במשך שנים, אנחנו מדינת למודת מלחמות. זה הזמן להצעיד את מערכת החינוך צריך לקום בבוקר, שיש לו משימות בטוב, בימים, בבוקר, בימים שהוא לא נמצא, יהיה לו גם משימות להגיש. אז אני חושב שאין שום מפלג. ילד שמכניסים אותו למסלול. היום הילדים, יש לי ילדה בכיתה ח', ט. הם הולכים לישון בשעות לא שגרתיות, הם לא קמים לשום משימה. יהיה פה התחלה של חזרה לשגרה, התחלה <אני> של עשייה, התחלה של... חברים, אני רואה שהסכמה זה הדבר האחרון שנוצר כאן, אז העימות, אני, אני רואה שאתם מקיימים את שם התוכנית. אני רוצה לתת הזדמנות אחרונה להעביר מסר כלשהו לצופים, כל אחד מכם כמובן, ג'נטלמן, uh, בבקשה, 30 שניות מסר סיכום לצופים, זו המצלמה שלך. אנחנו מתחילים שנה ברגל ימין. כולי תקווה שכולם יהיו בריאים ונעבור את התקופה הזאת של, מתקפת, של מגפת הקורונה במהרה. אנחנו צריכים להבין שזו ההזדמנות שלנו להצעיד את עולם החינוך קדימה, גם בצורה של קפסולות וגם בצורה של למידה מרחוק וכל האמצעים הטכנולוגיים שעומדים לרשותנו. יש לנו כאן הזדמנות להצעיד את התלמידים ואת הילדים ואת ההורים לתקופה טובה יותר. ברור שהיא נתונה לשינוי, ברור שהולך להיות כאן עוד חורף לפנינו. אני סומכת על גם זו ועל מערכת החינוך. כדי שלא יכעסו עלינו הצופים, הם רואים כרגע את הבאזר והזמן נגמר, אני מבטיח לתת בדיוק את אותו הזמן. גם לאחז. 30 שניות, בבקשה. אז אני באמת חושב שבסיטואציה הזאת לא חייבים לחזור בכל מחיר. אנחנו יודעים שההורים צריכים את זה, אבל לא בכל מחיר. הילדים שלנו כרגע צריכים אותנו יותר, והילדים שלנו צריכים את השקט הנפשי שלהם. פעמיים בשבוע או לא להגיע, זה בסדר, זה בדיוק אותו דבר. אנחנו נתעקש ונעצור ונשבית עד שבאמת ייתנו את המתווה הנכון והבריא לילדים שלנו. צריך לעשות את זה נכון כמו שצריך, ואם צריך, אנחנו ההורים הם אלה שידירו לילדים שלנו. זה מה שצריך לזכור. אנחנו פה אך והר תודה רבה לך, האמת שאתה אפילו לא ניצלת את מלוא 30 השניות שלך. אני רוצה להודות לשניכם שאתם באמת פיניתם מהזמן העמוס שלכם על מנת להקדיש לנו לתוכנית, כי בסופו של דבר הצופים, חשוב שהם ישמעו את שני הצדדים. אני רוצה להזכיר לכם הצופים בבית שיש לנו עימות אחרון להיום. עצירת תפילת שמע ישראל באמצע מפגן התמיכה בראש הממשלה. זה הולך להיות מעניין. מיד נשוב. תודה רבה שחזרתם אלינו, צופים יקרים, אנחנו בעימות האחרון להיום. עצירת תפילת שמע ישראל באמצע מפגן התמיכה בראש הממשלה שקרתה שבוע שעבר. אז בואו נכיר את המתמודדים האחרונים שלנו להיום. נתנאל, נתחיל איתך, מה שלומך? בסדר גמור, ברוך השם. אתה היית אצלנו כבר בתוכנית, בוא ספר לצופים שטרם זכו להכיר אותך מעט על עצמך. שמי נתנאל, גר באשדוד, בן 23, בזוגיות עם דנה, וקצין משוחרר מהצבא מזה חודש. איפה שירתת, אם אפשר לשאול? הייתי מפקד קורס מפקדים, עסקתי בפיקוד, בהדרכה, לפני זה הייתי חובש וקצין ארגון רפואה. מבחינת האימות שלנו, אתה סגור על דעתך? סגור ומגובש. מצוין, אני מיד אחזור אליך. אסף לוי, אתה זמר ששרת בעצם וקראת את תפילת שמע ישראל, אם אני לא טועה, נכון? זמר, כותב, יוצר, מלחין. אז בואו נספר באמת מעט על עצמך. סף 37, חדרה, רווק, כותב, יוצר, מלחין, כמו שאמרתי. הוזמנתי ל... באמת ל... להגיד את תפילת שמע ישראל. במסגרת של אומן, במסגרת של הפגנה, כאומן, לא כמייצג שום דבר אחר, ופשוט עצרו אותי באמצע, וזה ביזיון גדול אז לדעתי. אז אני רוצה מיד לגעת בזה, רק גילוי נאות לצופים בבית. אני הייתי זה שהנחה את הטקס, את מפגן התמיכה, וחשוב כמובן שאנחנו נהיה שקופים כלפי הצופים. אז על פי חוקי הפורמט שלנו, יש לכל אחד מן הצדדים 90 שניות להציג את עמדתו. נתחיל איתך, 90 שניות, מה עמדתך בנושא? בבקשה. אז ככה, אני חושב שבמדינה יהודית דמוקרטית לא יכול להיות מציאות כזאת שאומן מגיע להגיד איזשהו פסוק שמדבר, שמאחד את העם, זה לא איזשהו משהו שלא קשור לעם ישראל, זה משהו שהוא מאחד את עם ישראל, זה משהו שקשור לעם ישראל, זה משהו שהוא באמת, אני חושב, הטבעת הכי גדולה שיכולה לאחד את עם ישראל, ולא יכול להיות, לא קורה דבר כזה במדינה שעוצרים זמר באמצע שמע ישראל, גם אם יצא איזשהו בגץ, גם אם יצא איזשהו חוק, עוד שתיים, שלושה שניות, הכל היה בסדר. הדברים <מח> מאוד ברורים, אנחנו מיד נשמע את דעתו של נתנאל. מה, מה אתה חושב? 90 שניות בבקשה. מדינת ישראל מתמודדת בשנים האחרונות, ובמיוחד בחודשים האחרונים, עם גל של הפגנות מכל גווני הקשת הפוליטית. לצערי, נראה כי המפגינים ומארגני הפגנות שכחו את כללי היסוד במשחק הדמוקרטי. ומצער מאוד שדווקא ביום שבו ניתנה פסיקת בג"ץ, שהימין שיווה לה כל כך על מנת להגן על אותם תושבים באזור מעון ראש הממשלה, בבלפור, בכיכר פריז, באזור הזה בירושלים. דווקא באותו היום, מי שבחר להפר את פסיקת בג"ץ היו מפגיני הימין, שהיו יכולים לגלות יותר איפוק, לחכות להפגנה שלאחר מכן, או לבצע את מה שרצו לבצע, את קריאת השמה, או כל אירוע אחר. לפני השעה תשע וחצי, ובעניין הזה זה לא משנה אם מדובר בקריאת שמע, מוזיקה או כל דבר אחר, מאחר שפסיקת בגץ היא פסיקת בגץ. אני רק רוצה להתייחס לטענה של אסף ידידי, פסיקת בגץ היא מעל כל אומן או זמר, מכובד ככל שיהיה. לא ידוע לי שדם כחול זורם בעורקיהם של אותם אומנים ואנשי תרבות, ולכן גם הם מחויבים לכבד אותה, גם אם זה כואב וגם אם זה לא נוח. יש חוק. אז הדברים ברורים, קודם כל זה מעל החוק, הפסיקה של בג"ץ היא לא חוק, היא פסיקה שהוא הוציא במיוחד לאחר שבמשך קרוב לשלושה חודשים אנחנו רואים בשעות מאוחרות, שתיים בלילה ושלוש בלילה, חסימות של צירים, ונדליזם, דברים שאנחנו רואים על גבי הרשת ובטלוויזיה. השאלה היא פשוטה, במדינת היהודים יש תפילה של יהודים, תפילה המונית של מאות יהודים, והתפילה הייתה נמשכת סך הכל עוד כדקה. האם ההדקה הזאת שהייתה נמשכת הייתה מחריבה את החוק, אה, נגדיר את זה כפי שציינת? לצערי, אני מוצא הרבה מאוד פופוליזם בשאלה הזאת, כיוון שאת זה הימין משתמש באותה טענה כל הזמן כלפי אה, ההפגנות אה, אה, משמאל, שהשמאל טוען לאכיפה בררנית ולאכיפה קשה מדי כלפיו... אני מתנכל שאני קוטע, השאלה אם ב-9.30 או ב-9.31 היה הבדל כל כך גדול על מנת לסיים את התפילה? יצא לך לראות את הסרטון אגב? אני מתנצל, אבל לא זו השאלה. השאלה היא לא מדוע המשטרה לא הייתה יכולה להיות קצת יותר רכה. השאלה היא מדוע המפגינים לא כיבדו את החוק. זוהי דעתי. אתה, אתה חושב שעצם זה שהם רצו לסיים את התפילה ב-931 זה פשוט לא לכבד את החוק לטענתך? הרי המפגינים ידעו את החוק ואת פסיקת בג"ץ. אם הם היו מתחילים את התפילה בתשע ועשרים, לא היה קורה שום דבר. אבל הם בכוונה בחרו להתחכם, מכיוון שהם רצו את העימות והפרובוקציה. אתה חושב שהמפגינים באמת בחרו להשתמש בתפילה היהודית כדי ליצור פרובוקציה? זו דעתך? בוודאי. אנשים שהגיעו מכל רחבי הארץ, דתיים, מבוגרים, צעירים, מקריית שמונה ועד אילת, הם בחרו להשתמש בתפילה כדי uh, לנגח את המשטרה? בוודאי, הרי אף אחד אינו חושב שהתפילה היא מה שתכריע לכאן או לכאן את גורל הממשלה ואת העומד בראשה. קודם כל רבים כן חושבים, אנשים שהם מאמינים. ייתכן, ייתכן, אבל בסופו של דבר ההכרעות לא, במדינת ישראל לא מתקבלות על ידי התפילות, אלא מתקבלות, אמורות להתקבל בקלפי. ואם אנחנו מסתכלים עכשיו על ההפגנות שאנחנו רואים, אפילו זו שקרתה במוצ"ש האחרון. לא בתשע וחצי ולא ב-10, ולא בעשר וחצי ולא ב-11, ואני יכול להמשיך ככה, אני אקצר, זה אפילו בשעה שתיים לא נפסק. העובדה שהחוק לא נאכף כפי שהוא אמור להיאכף כלפי צד מסוים בצורה הנכונה, אינה נותנת לצד השני את הזכות... מדוע לדעתך באמת האכיפה היא בררנית כאן? בשמע ישראל עצרו את התפילה בעוד חסימות של צירים והתפרעויות. המשטרה לא, לא הצליחה לעצור אותם. אני אחזור על טענה שאני טוען אותה פעמים רבות, אכיפה בררנית היא מגיעה מתוך uh, פוזיציה. Uh, כל צעד כשזה נוח, לא טוען uh, לאכיפה בררנית, אם זה חלק מערביי ישראל בהפגנות שלהם, אם זה הפגנות ששייכות uh, לחלק מהמגזר החרדי, אם זה בהפגנות של השמאל בבלפור, שטוענים שם לאלימות משטרתית רק בשבוע שעבר, כשקצין משטרה היכה uh, מפגין. חשוב לציין וזה... גם לצופים בבית, כי יש סרטון שרואים שהוא הוכה לפני כן. אז... חושב <חושב> מאוד. נהיה מאוד אתה מחזק את טענתי, שאני טוען שכל צד טוען לאכיפה בררנית כשזה נוח לו, ולכן גם מה שאתה אומר כרגע על ההפגנה במוצא שבת, כל זה לא מקנה להפגנת הימין בכיכר פריז. אתה יודע את מה מאוד מאוד מעניין אותי? כן. לשמוע את דעתו של אסף. אז אסף, אנחנו עוברים אליך, מה, מה אתה חושב על... אני חולק על הדברים של נתנאל, חולק מאוד. אה, אני חושב שלא השתמשנו, אני בתור אומן, לא השתמשנו בשמע ישראל לעשות שום פרובוקציות, לא ניסינו לעשות עם זה חס וחלילה שום דבר. אתה אומר את זה ממקור ראשון. ממקור בעצם. ראשון שלי, שאני יודע, עובדה שאתה בתור מנחה, הזמנת אותי לבמה לפני, וידוע שבהפגנה זה לא הכל... על קוראים... שנייה. קוראים דו... על שנייה, וכמובן שמשטרת ישראל עושה את העבודה נאמנה וכבודה ממקומם. אני רוצה לעצור בנקודה הזו, כי אנחנו באמת חושבים, לפחות אני, שרוב מוחלט של השוטרים במדינת ישראל... עושים את עבודתם נאמנה ושומרים על כולנו ככה שחשוב שאנחנו מאוד נהיה מדויקים שמדובר באירוע ספציפי. בבקשה. בדיוק. והיו יכולים, כמו שאמרתי בהתחלה, היו יכולים לחכות עוד... דקה ואנחנו לא השתמשנו בזה ואני חושב שהדובדבן שבקצפת זה היה סיום זה הפגנה שנועדה להגיד את שמע ישראל זה הפגנה שמלכתחילה כולם ידעו שהולכים להגיד שם שמע ישראל זה לא שבחרנו בסוף ההפגנה להגיד את שמע ישראל ידוע שאנחנו הולכים להגיד את שמע ישראל בברכת הכוהנים ואני חושב שדווקא בכוונה עשו ועצרו אותנו באמצע עובדה שההפגנה גם המשיכה 25 דקות אחר כך המשיכה עם מיקרופון בצורה ווקאלית ללא מוזיקה אז היו יכולים גם לא לעצור אותי ולהמשיך את זה שאתם... תנסו לשכנע אחד את השני. לכם הצופים בבית אני מזכיר שאתם יכולים להצביע, להשפיע או דרך האפליקציה או דרך אתר ערוץ 20. אני משאיר אתכם לבד מספר דקות ואולי מישהו יצליח להשתכנע בדעתו של השני. אסף, אני אשמח לשאול אותך שאלה. מדוע המפגינים, או לפחות מארגני ההפגנה, שהכירו את הפסיקה שאומרת שבתשע וחצי יש לחדול מאמצעי ההגברה למיניהם, ומהמוזיקה ומהדבר הזה, מדוע, על אף ההיכרות שלהם עם ההחלטה הזאת, הם בחרו לבצע מעשה שהיה ידוע שהמשטרה, הרי המשטרה כל הזמן מאשימים אותה, השמאל מאשים אותה, שלא בצדק, אגב, ביד קשה מדי בהפגנות השמאל, המשטרה לא תוכל להיות רכה בסיפור הזה, ובכל זאת המפגינים בחרו לבצע את מה שביצעו, כשהרי אנחנו יודעים שחלק גדול מהשוטרים, חלק גדול מהשוטרים גם הם עצמם אנשים מסורתיים, מאמינים בקריאת שמע, מניחים תפילין. מדוע היה את הרצון ליצור את התמונה הזאת, את הסרטון הזה של, הנה, במדינת היהודים לא נותנים ליהודי לקרוא קריאת שמע, להניח תפילין, אוי ואבוי איך זה קורה דווקא כאן במדינת ישראל, אני רואה את זה לצערי הרב כפרובוקציה. אתה בתור קצין בגולני, כמו שאני זוכר נכון, הצבא הוא מעל הפוליטיקה. אתה מסכים איתי? בוודאי. הצבא הוא מעל mm. הפוליטיקה. אנחנו כמו שאמרת נמצאים במדינה יהודית, שלא, לא דיברו על הנחת תפילין, דיברו על קריאת שמע, על סיום ההפגנה, זה היה סיום ההפגנה, כולם ידעו שההפגנה מסתיימת, אז זה יכלו עוד דקה לתת, אני חושב ש... שזה היה לא במקום ממש כי זה מעל הפוליטיקה, זה גם השוטרים שהם אנשים שעושים את עבודתם נאמנה וכל הקהל הגדול שהיה שם שהוא ציבור מאמין ואגב גם הרבה שמאלנים מאמינים זה מצטייר שהשמאלנים הם לא מאמינים זה מה שבעצם קורה שהם עושים יש המון שמאלנים שמזדהים עם שמוע ישראל אז למה לעצור דבר כזה גדול? צריך לכבד כל אדם אפילו, אתה יודע, בן גוריון במגילת העצמאות אפילו כתוב שיש איזשהו סממן יהודי שצריך לחבר את עם ישראל בפרהסיה. כל אחד בביתו יכול לעשות מה שהוא רוצה, אבל בפרהסיה יש איזשהו משהו שצריך לאחד אותנו. ושמע ישראל, אני חושב שזה המאחד הגדול ביותר שיכול להיות, והכי נכון לסגור איתו את ההפגנה. אין מחלוקת על כך ששמע ישראל יכול לחבר בין יהודים, בין אנשים, בין כל עם ישראל, שמאל וימין, על כך אין מחלוקת. השאלה, אני לוקח את מה שאתה אומר בנושא הכבוד שצריך לגלות כלפי כולם, האם אתה מוכן לגלות את אותה נדיבות שאתה אומר, תנו לנו את שתי הדקות הנוספות האלה, תנו לנו את כמה זמן שצריך בשביל להשלים את התפילה, גם בהפגנה הפוכה של אנשי שמאל, כשלא מדובר בקריאת שמע, אלא כשמדובר במנהג כלשהו שהוא אה, קורא בהפגנות שמאל. ואנחנו ראינו הרבה דוגמאות למנהגים כאלה ואחרים מוזרים באותם באותן אני באותם חושב התנות. שכן, אני חושב שכן. אנחנו בסך הכל בני אדם, אני חושב שכן. אני בתור אומן זה מאוד פגע בי באישי שלי, זה, זה, זה בושה, זה, זה ביזיון שחותכים אותך באמצע ההופעה שלך. וגם זה, זה פגע ב, ב, בכל הקהל שהיה שם. אני חושב שכן, צריך לתת לאנשים עוד דקה, עוד שתיים, אמנם לא, לא מה שהשמאלנים עושים, אה, להוריד חזיות ולבוא עם כל מיני... דברים שלא מתאימים להפגנה, אבל שזה אפשר להבדיל שמיים וארץ. כן לתת לבן אדם לסיים את השלושים שניות שלו יכול להיות תרבותי ו... ובני אדם, אנחנו בני אדם, אנחנו לא חיות. אני חייב לציין שאומנם עם עמדתך הבסיסית אני לא מסכים, אבל אני מאוד מכבד את זה שאתה חושב שאת אותו יחס צריך לגלות גם כלפי הימין וגם כלפי ה... אנחנו בני אדם בסך הכל, לא? בזה אין ספק, אבל לדעתי חוק הוא חוק. ו... בסוף היה אפשר לגלות קצת יותר חוכמה. חברים, אני רוצה להפוך את זה למעט יותר מעניין. נתחיל איתך. האם אתה חושב, נתנאל, שדבר כזה היה קורה במדינה אחרת, למשל בגרמניה? האם אנחנו לא היינו רואים את כל מהדורות החדשות נפתחות, שגרמנים עצרו תפילה יהודית שהייתה צריכה להימשך סך הכל כדקה אחת? טוב, בשנים האחרונות זה נהיה מאוד מאוד אופנתי, כל דבר שקורה בארץ, להשוות למה שקורה בגרמניה ובמדינות אחרות. אני באופן אישי מאוד מסתייג מהסגנון הזה, במיוחד כשמדובר בגרמניה. אנחנו לא צריכים לנהוג על פי אה, מה שאנחנו חושבים שאיך בגרמניה היו עושים, או איך בצרפת את היו עושים. אתה בתור יהודי חושב שאם דבר כזה היה קורה, לאו דווקא בגרמניה, בגרמניה, בפולין, בצרפת, באפריקה, האם במדינת היהודים הדבר הזה לא היה פותח את כל מהדורות החדשות? זה משהו שצריך להסתכל עליו מזווית אחרת לגמרי. הרי כשדבר כזה קורה בארץ, ברור שאין שום גורם במשטרה, כפי שאמרתי, רבים מהשוטרים, גם הם עצמם אנשים אה, מסורתיים, ברור שאין שום גורם במשטרה שהוא מתנגד לכך שיהודי במדינת ישראל יוכל לקרוא קריאת שמע. כשדבר כזה קורה במדינה אחרת שיש בה אחוזי אנטישמיות גבוהים, אין ספק שצריך להסתכל על זה בדרך אחרת. אז השאלה למה במדינת היהודים כן אפשר לפגוע בתפילה היהודית. אני אגיד לך למה. לא, אין פה רצון לפגוע בתפילה היהודית, אני מתנגד למינוח הזה. מכיוון שכמו שתושבי אזור בלפור ורחוב עזה וכיכר פריז רצו את השקט שלהם מאירועים כאלה ואחרים בהפגנות השמאל שנמשכות עד לשון... שקט שהם לא קיבלו במוצא של האחרון. נכון. אני לא שולל זאת. אני אומר רק, זה לא מצדיק את הטענה של הצד השני. אם ההוא לא בסדר, אז גם אני לא אהיה אה, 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 לא בסדר. מה שאני, אה, מה שאני טוען זה שאנחנו לא במקום להיכנס לתושבי השכונה. מה מפריע להם ומה לא מפריע להם אחרי השעה תשע וחצי בערב, ובשביל זה, כפי שאתה אומר, יש את הכנסת ויש את בג"ץ. אז אני רוצה לעשות דבר כזה, לתת באמת לשניכם את השלושים שניות סיכום, מסר סיכום להעביר לצופים בבית. היינו כרגע בשיח, אז אני אתן לך את רשות הדיבור. שלושים שניות מסר לצופים בבית, בבקשה. אני אשמח שהמפגינים ומארגני ההפגנות יזכרו יותר מכל דווקא את דבריו של הנביא עמוס, כן? שהביא את דברי הקדוש ברוך הוא. מאסתי בעצרותיכם, לא אריח בעצרותיכם. זה מדברי הנביא עמוס, שהוא מתכוון לכך שהוא לא צריך, שהקדוש ברוך הוא לא צריך את כל אותן תפילות בציבור, ושזה הופך את התפילה למסחרה פוליטית. ואני חושב שהמסחרה הזאת מרחיקה. היא מרחיקה אנשים שיכולים לתמוך בהפגנות מהפגנות, וזה הנזק העיקרי של הפעולה הזאת. תודה רבה לך נתנאל. את אותו מסר סיכום, לא אותו מסר, את אותו זמן אני נותן לך אסף. 30 שניות בבקשה. אוקיי, okay, אנחנו נמצאים במדינה יהודית, אני חולק עליך נתנאל. שוב, אני, אני רוצה להצהיר אפילו כאן מול המצלמה, גבל עם ועדה, כל גוף פוליטי שיזמין אותי להגיד שמע ישראל, אני מוכן להגיע. ולעשות את שמע ישראל, כי מבחינתי זה הדבר הכי גדול שיש והכי מאחד, ואני חושב ש... אתה הי... מוכן לתת לנו את שמע ישראל כרגע? אני כאן? אני מוכן תמיד בבית? לתת את שמע ישראל. אנחנו לא נשמח לכך. לך. Okay, אוקיי, בכבוד. שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד, אור שם כבוד מלכותו לעולם ועד. אז השם יברך בעזרת השם אותך ואותך, ואתכם הצופים בבית שהייתם איתנו בתוכנית מדהימה העימות. מחר יהיה שי איתכם ואני אשוב ביום רביעי. אני מאחל לכם יום מקסים.